חברים יקרים, כאן אחד קורא לי בסרטון, ועכשיו אני עושה משהו. ראם! עכשיו אנחנו משחקים במדפול. דבר ראשון, יש תיבות לא מעניין. בואו נפתח את התיבות הזאת. איזה משחק אתה משחק? מדבוק. מה זה מדבוק? אוקיי, תראה 10% טוטי. אוי, יצא לי טוטי, מעניין מאוד. בוא נראה מה יצא לי. צרפתי. קיליאן אמבפה. לא, זה אמבפה. תראו, רגע. הוא מסי בפריז. נכון, עכשיו תראו מי שרוצה לראות את כל הקלפים שלי, הנה. יש לי אותם מלא פעמים. עכשיו יש לך קיליאן אמבפה. 98% מכל השחקנים. עכשיו הולכים יש לי מלא חבילות. אז בואו נפתח הרבה. בזה. אוקיי, מי זה? מולר. אייקון. רמי, בוא תפתח. טוב, אז אני פותח. לא. הנה, תפתח. אייקון פריים וורלד קאפ. R9. די, זה או מסי או קיליאן אמבפה? ומסי. אבל הוא בארגנטינה. מה זה קשור? וואי, יצא לי אייקון. בואו נראה. R9, 96. יאללה, עוד טבע. 94. רם, תפתח. נו, מה היה גרוע? בוא נראה מי זה פלא. ידעתי. טוטי. טוטי? כן, אני לא רוצה מסי. תקשיב, אני בניסיון פתחתי איזה 600 תיבות. היי, מי זה? אני חייב לקבל את מסי טוטי. בלינגהם. בלינגהם? כן, בלינגהם. בלינגהם. עוד טוטי. מסי, בבקשה. משהו. נו, כמודריץ'. יאללה, עוד, רגע, שנייה. רגע. הנה פתחת, עכשיו זה אייקון ווקאוט, וורלד. רונלדיניו. אייקון טוטי, אייקון טוטי, לפח. נו, מה יש לך מזל של צב ים? זה לא מצחיק, תראה עוד פעם רונלדיניו. היי. אוי, די. אייקון. בבקשה פריים. בבקשה. ברזילאי. אסטי. R9 פריים. ברזיל. לא, זה R9 פריים. קיבלת. עכשיו 96. די. רגע, אני מתחבא לו. רגע. בלינגהם, וואו, 7 מיליון פעמים. תזוז. למה אני ארביץ לך בטוסיק? אני פותח. אוקיי, הנה, אני בא לידך, אני בא. קוקי. יאשין. דורבה. קוראים לה יאשין. יסונה. לא ישונה, מה זה השם הזה? ישנונה. מסי?
ייי, לוקה מודריץ'. לוקה מודריק. לא לוקה מודריק. היי, חוג הקקה. מה זה חוג הקקה? קקי על הראש. פתחתי. קקי על הראש? היי, תדבר יפה. הנה קקי על היי, הראש. היי, קיבלתי את פושקש. בוא זה קקי על הראש. קקי על הראש. תפח. נו מה, תפסיק לי אותך, אתה עושה לי את כל המזל. רגל. הרגל. צרפתי זידן, זינדין זידן 96. אני פתחתי. יא מסריח. אני מתחת השמיכה לבדי. זאת היפוק. לקחתי לך את המתן. היי, אני אספר לך 2, אתה מביא לי את זה. לא. 1, 2. יפה, תודה. מסי! רגע, אני לא רואה מי זה. זוז. ייי, ונדייק. תפסיק! רב, תביא את המתן. זה יקרה. בוא, בוא תלחץ. אני מסכים לך לבחוץ. לא, תעזוב לי את המתן. אתה לא לוחץ. די. הנה, מה זה? מה זה פה כזה? פתחתי. תפסיק לירוק עליי. מסריח. קיליאן אמבפה. קקה לך קקי על הראש. קיבלתי אייקון וורד קאפ פריים. קקה על דרום. בן 96. איזה מספר רשום פה? אח, למה שתרביץ לי? די, תזוז. די כבר. אני נופל מהספה. תציל אותי. אני פותח את התיבות רק. הצילו. הבני can fly. יאללה בוא נפתח עוד תיבות תוך כדי שאני מת. מה? טוב. רגע, אם הרעב הורג אותי. היי, בנייק. אז זה הסרטון שלנו, חברים. יאללה ביי.